אז יש לנו את חוק שירות הביטחון, שבעצם אומר שכל מועמד לשירות ביטחון חלה חובת התייצבות על פי צו לרישום, לבדיקות ולגיוס. התנאים להתייצבות בלשכה, גיל 16.5, תאריך עברי, תלמיד שלומד בכיתה י"א, וכמובן תלמיד לא יוגש לפני תום כיתה י"ב, וכמובן שלא יגייסו תלמידים שמי שטרם מלאו להם 18, תאריך עברי. אז את הצו הראשון אנחנו מתחילים מהבית, ופה אתם בעצם נכנסים לתמונה כהורים. יש לנו פה את הצו הראשון הפיזי שנשלח בדואר ישראל לכל מועמד, ממש רשום שם את התאריך גיוס, את התאריך של הצו הראשון, פרטים אישיים, והוא גם מקבל את הסיסמה הראשונית לאתר המתגייסים, שזה הדבר שהכי חשוב. סליחה, דובר על זה שזה יוקלט, אפשר אולי להקליט את זה, שיהיה את זה להורים שלא יכולים להגיע? אז זהו, יש לנו איזושהי בעיה. הוא מוקלט. אוקיי. מוקלט? כן, כן. שזה מוקלט זה מודיע לי שאני נכנס שזה מוקלט, אז לכן אני שואל. שנכנסים לזום שהוא מוקלט. זה מוקלט, זה מוקלט, לא לדאוג. טוב, אז אני ממשיכה. אז ככה בעצם נראית אפליקציית המתגייסים, הרשמה ראשונית היא באמת דרך האתר, שולחים את הסיסמה הראשונית לכל המלש"בים, ושם יש 3 מסכים מרכזיים, שהמסך הראשון הוא פתיחה וצפייה בפניות, המסך השני הוא פרופיל אישי ונתונים, והמסך השלישי הוא המסך הכי חשוב, ששם נמצא כל הזימונים והמשימות של אותו מלש"ב, ובעצם זה ה-to-do list שלו במהלך כל הזמן הזה. למי שלא מגיע בצו אחוד, שצו אחוד זה בעצם היום שמגיעים עם כל שכבת י"א מבית הספר ללשכה, אז יש אפשרות גם לקבל החזרי נסיעות דרך הזנת רב-קו, דרך האתר המתגייסים. כך זה נראה, יש ממש פה את מספר הרב-קו, ואני עוברת עכשיו לשאלון הנתונים. שאלון אימות הנתונים זה שאלון שהוא באמת בסיסי, שבעצם מורכב מפרטים אישיים בלבד של אותו מלש"ב, פרטים אישיים על בני המשפחה, השכלה ומסגרת לימוד. זה שאלון שנדרש לעשות אותו לפני ההגעה הפיזית ללשכה, ובעצם מי שלא ממלא אותו עד 100% לא יוכל להיכנס. מי שבעצם בבקרה גם על השאלון הזה זה אותו מש"ק קהילה שנמצא בבית הספר, ומי שנתקע או לא מצליח למלא אותו עד הסוף מסיבה כזו או אחרת, אז הוא גם מרים לו טלפון ועוזר לו, אבל אתם צריכים לזכור שזה בעצם הכרטיס כניסה. מי שלא ימלא אותו עד 100% לא יוכל להיכנס. עד מתי אפשר למלא את השאלון הזה? עד 5 ימים לפני מועד הצו הראשון. כך זה נראה. ופה ממש יש לכם בסיום, רואים את האחוז סיום השאלון. העלאת אבחונים, זה משהו שהוא רגע חשוב וצריך רגע להתעכב עליו. לכל מי שיש אבחון, אז משהו שאתם צריכים לדעת, כל אבחון שנעשה החל מכיתה ו' ומעלה, זאת אומרת, מהחופש הגדול, הוא אבחון שהוא בתוקף. מי שביצע אבחון מתחת לכיתה ו' הוא כבר לא בתוקף ונדרש לבצע בשנית, וכמובן שכל אבחון שקיים נדרש לעלות אותו לאתר המתגייסים. תכף אנחנו נראה שאלון שהוא באמת ממש בסיסי רפואי, ששם יש אופציה להעלות את האבחונים. לא פעם ולא פעמיים אני נתקלת עם מלש"בים שבעצם לא מכירים הקלות או אבחונים שיש להם, אז אתם כהורים, למי שבעצם יש לו ילדים שיש לו אבחון והוא לא מודע לכך, אני מאוד ממליצה לעשות את זה לפני הצו הראשון, כי אחרת יש סיטואציה שהיא קצת מביכה, שבעצם מבקשים אבחון מאותו מועמד והוא לא יודע על מה מדובר. וכמובן שמי שמעלה את האבחון ולא מתמשק לו לאתר המתגייסים, אפשר לשלוח את זה דרך מש"ק הקהילה. זה השאלון. אנחנו עוברים רגע לשאלון רפואי. בשאלון הרפואי יש בעצם 2 חלקים, שבחלק הראשוני המלש"ב ממלא את הפרטים האישיים שלו, ואז לאחר מכן חותם שזה הפרטים האישיים, שהוא גם, זה הפרטים האישיים שלו, ולאחר מכן יש את חתימת הרופא. לפני בעצם שמעלים את הטופס לאתר המתגייסים, נדרשים ללכת לקופת החולים ולהחתים את רופא משפחה, שבאמת הפרטים אכן נכונים, ואם יש איזושהי בעיה רפואית, אז אותו רופא כמובן גם מצרף אסמכתה רפואית. בדיקות שתן וראייה, נדרש לבצע אותם גם שוב לפני ההגעה הפיזית לצו הראשון, מהסיבה שבאמת אין לנו כוח אדם כרגע לבצע את בדיקות השתן, וגם את זה אפשר לעשות בקופת החולים, וגם זה מצמצם את זמן השהייה ביום הצו הראשון.
אז השאלון הרפואי הוא באמת שאלון בסיסי, תכף אנחנו גם נעבור אליו. את השאלון הזה באמת אפשר למלא אותו 5 ימים לפני הצו הראשון. כך הוא נראה. אני אתעכב רק על הסעיף של כאבי ראש חוזרים. זה סעיף שלרוב אנחנו נתקלים עם מלש"בים שאין להם באמת כאבי ראש חוזרים, ויש להם מיגרנות הולכות וחוזרות, ואז הם מקיפים את הסעיף כן, ואז לאחר מכן הם לא מבינים למה דורשים מהם אסמכתה רפואית על אותו סעיף. אז למי שאין לו באמת אסמכתה רפואית או כאב ראש חוזר, אז נדרש להקיף לו. זה השאלון הרפואי, מדפיסים אותו מאתר המתגייסים, ממלאים אותו, חותמים, אותו מלש"ב חותם עליו, לאחר מכן לוקח אותו לרופא המשפחה, ומחתים אותו ומעלה אותו לאתר המתגייסים. דיברנו בדיקות שתן, בדיקות ראייה, נדרש לבצע לפני הגעה ללשכה. אז תעודה מזהה, כל מועמד שמגיע בעצם ללשכה נדרש להגיע עם תעודה מזהה. לרוב יש תלמידים שבעצם לא מצליחים להגיע ולהנפיק את תעודת הזהות, אז יש אפשרות להביא דרכון ישראלי זר או אישי בתוקף, תעודת עולה אישית, רישיון נהיגה ותעודת שוחר. שימו לב שתעודת זהות אישית של ההורים לא תקפה, וגם כנ"ל דרכון ישראלי או זר. זה משהו שהוא must, לא נכניס אותם, לא כי אנחנו לא רוצים, אלא כי באמת אנחנו חייבים לזהות את אותם מועמדים שמגיעים ללשכה, אז שימו לב, אחרת בעצם הם לא ייכנסו ויפספסו את היום הזה. זו רשימת התיוג לקראת הצו הראשון. אז דיברנו על מילוי שאלון אימות נתונים. השאלון אימות נתונים הוא בסיסי, ונדרש לעשות אותו לפני הגעה הפיזית. מילון שאלון רפואי באתר המתגייסים, שבעצם אותו מועמד חותם על הפרטים האישיים שלו, ורופא המשפחה. העלאת מסמכים רפואיים במידת הצורך, שוב דיברתי על אבחונים או הקלות, העלאת תוצאות בדיקות שתן ובדיקות ראייה, וכמובן להגיע עם תעודה מזהה ללשכה. אז במידה ובאמת אותו מועמד סיים את הכל לפני ההגעה שלו ללשכה, בעצם הוא מקבל זימון ומגיע פיזית לתוך לשכת הגיוס, שזה בעצם יום ההתייצבות בלשכת הגיוס. אז דרישים ליום ההתייצבות. אז כל מלש"ב שבעצם לא סיים את כל ההליכים, לא יוכל להיכנס ללשכה לביצוע החלק השני. לרוב מי שסיים כמובן גם מגיע עם צו האחוד עם השכבת מתוך בתי הספר. הדבר שהכי חשוב זה באמת לישון מוקדם, כי זה יום שהוא סזיפי, יום ארוך, מתחילים אותו מאוד מוקדם, מסיימים אותו אחר הצהריים. אז אני כן ממליצה לשלוח את התלמידים עם ארוחת בוקר וארוחת צהריים. מתן, לא לשכוח, זה דברים שהם באמת קריטיים. וכמובן דיברנו על תעודה מזהה, אז אני לא חוזרת על זה. להגיע הכי מוכנים שאפשר ולהשקיע. אני חושבת שהיום, שוב, לא כמו בזמני, באמת אנחנו מנסים לבוא לקראת התלמידים ובאמת לתת להם ולהנגיש להם את כל המידע. אז מי שבאמת משקיע ומגיע מוכן, אז גם הוא מקבל בהתאם את הציון הגבוה, ואז לאחר מכן כמובן שהוא יקבל גם תפקידים בהתאם. שוב, דיברתי על שהייה ארוכה בלשכה, אז מומלץ להגיע באמת עם אוכל מתן ושתייה. הדבר שהכי חשוב זה למי שבעצם נוטל כדורים לקשב וריכוז, מה שאני ממליצה, לקחת את הכדור הזה איתו לתוך לשכת הגיוס, ולא לקחת אותו באותו בוקר. מדוע? מהסיבה הפשוטה שבעצם הוא לא יודע בעצם לאיזה תחנות הוא נכנס. הרצף של התחנות הם בעצם לא בסדר רגיל, אלא באמת בסדר אקראי, אז יכול להיות שהוא יגיע ויעשה את הבדיקת רופא וייכנס לראיון אישי, ורק לאחר מכן בסיום היום ייכנס בעצם למבחן הפסיכוטכני, ואז הריכוז והפוקוס שלו בעצם יורד משמעותית, ואז אין באמת את אפקט הריכוז של הכדור. אז מי שבעצם נוטל כדורים, לקחת איזה איתו ולא לקחת באותו בוקר. ביום ההתייצבות אז עוברים בעצם ב3 תחנות שונות, תכף אנחנו גם נעבור על 3 התחנות השונות. המטרה בעצם של היום הזה לסיים את כל ההליכים בהתייצבות אחת, ולאחר מכן לקבל זימון ליום ה100 ולהמשיך את כל התהליך של הגיוס. ביצוע התחנות לא מתבצע לפי סדר קבוע, אלא לפי סדר אקראי. זה 3 תחנות, יש לנו את הבדיקה הרפואית, התחנה השנייה היא ראיון אישי, והתחנה השלישית היא בעצם מבחן פסיכוטכני, שבעצם בסיום המבחן הפסיכוטכני נקבע גם ציון הדפ"ר.
אז ברעיון אישי, אז מה שקורה שם זה בעצם שיחה אישית שמיועדת לנשים ולגברים, מטרתה באמת להכיר את אותו מועמד, את האישיות שלו, להתרשם מידת ההתאמה, יכולת ההסתגלות לשירות בצבא, ליחידה קרבית, ובעצם גם באותה שיחה מתבצעת גם שיחה והבנה רגע על ציון העברית. בעבר היה מבחן עברית, היום כבר הוא בוטל, אבל מה שכן, יש איזשהו חלק שבעצם בודקים את רמת העברית, הסקאלה של הציון נע בין 5 ל-8, ש5 זה מי שבעצם יקבל מי שעולה חדש, ו8 זה מי שבעצם דובר את השפה העברית באופן תקין. שתי תחנות רפואיות, אז דיברנו, תחנה אחת שאנחנו מאוד ממליצים ונדרשים לעשות את זה לפני הגעה פיזית, שזה בדיקות שתן ובדיקות ראייה. תחנה שנייה, אנחנו תכף נרחיב עליה, איזה בדיקה גופנית בעצם מבצעים שם, ואיזה ליווי אפשר לקבל. אז דגשים וטיפים חשובים, אז בעצם כל המלש"בים מבצעים בדיקת חוליות בגב, שבמהלכם נדרשים להוריד מכנסיים, מי שמעדיפה רשאית להגיע עם מכנסון וגופייה על מנת למנוע אי נעימות. נשים לא יכולות לבצע בדיקת שתן בזמן הווסת, לכן אנחנו דורשים ובאמת מבקשים לעשות את הבדיקה הזאת לפני ההגעה הפיזית ללשכה. גברים עוברים על ידי רופא בדיקת אשכים, גם בדיקה כזו אפשר לעשות אצל רופא המשפחה, ומומלץ לעשות את זה אצל רופא המשפחה ולהגיע פשוט עם התוצאות ולהעלות את זה כמובן לאתר המתגייסים. ומי שבעצם חושש ורוצה לקבל ליווי של חייל או חיילת יכול באמת באותה נקודה שהוא לפני שהוא נכנס לחדר הרופא לבקש נוכחות של ליווי וייכנס איתו או חייל או חיילת. אנחנו נעבור קצת רגע לפרופיל הרפואי ומה בעצם כל פרופיל אומר. אז פרופיל 97 זה הפרופיל הכי גבוה, שבעצם מי שקשר לשרת עם הפרופיל הזה ביחידות שדה שונות בכל החילות הלוחמים והיחידות המובחרות. פרופיל 82 קשר לשרת ביחידות שדה שונות בחיל הרגלים בהתאם לסעיפי ליקוי. פרופיל 72 קשר לשירות קרבי בכל היחידות הלוחמות מלבד ביחידות החי"ר והסיירות. פרופיל 64 קשר לשירות במערכים של תומכי לחימה או במספר תפקידי לחימה בהתאם לסעיפי הליקוי. אני לצורך העניין פרופיל 64, מהסיבה שבאמת לא הייתי דאז במשקל תקין. היום יש גם מועמדים שמקבלים פרופיל 45 רק על משקל לא תקין, אז לא להיבהל מזה. פרופיל 45 סעיף בריאותי בדרגה נמוכה שאינו מאפשר שירות בתפקידי לחימה או החזקה. פרופיל 24 בלתי קשר לשירות צבאי באופן זמני. ופרופיל הכי נמוך זה פרופיל של 21 שבעצם מקבלים או מסיבה רפואית או נפשית, ובעצם מקבלים פטור אוטומטי מהצבא. אז הנה תפקידי לחימה אפשריים פרופיל 64, אז יש אפשרות בעצם להגיע להגנה או ללוחם מעברים, שזה בעצם במשטרה צבאית, וכמובן שזאת בהתניה כי ישנם סעיפי ליקוי מאפשרים. מה קורה אם מצבי הרפואי משתנה, ופה אני גם מחדדת כל שינוי לטובה או בחס וחלילה גם שינוי שבעצם מחמיר, יש לעדכן את לשכת הגיוס. אני תמיד ממליצה גם כשמצרפים את המסמכים הרפואיים בתוך אתר המתגייסים, נא להתקשר גם לטלפון 111, בסיום ההרצאה אנחנו גם נציג את דף התקשרות שלנו, וכמובן לצלצל וליידע, כי לאחר מכן בעצם כשנקבע פרופיל, אז גם נפתח כל שאלון התפקידים, ואנחנו לא רוצים לפספס את החלון זמנים, וכמובן איפה ניתן לצפות בפרופיל שנקבע באתר המתגייסים. אני אגלה לכם סוד, כל המידע שבעצם אתם רוצים לדעת נמצא באתר המתגייסים, תשלחו את התלמידים לשתת באתר הזה, יש בו הכל, ולא נדרש בעצם לשאול את לשכת הגיוס על דברים שבעצם נמצאים שם. אז מי שמקבל פרופיל 21 יש לו אופציה בעצם להגיש בקשה להיות מתנדב. מי רשאי להגיש בקשה כזו? כל מלש"ב אשר עבר ועדה רפואית או ברנית שבעצם קבע כי אינו כשיר לשירות ביטחון, פרופיל 21 שזה בעצם פטור, או פרופיל 24 שזה פרופיל של פטור אבל זמני. ומי בוחן את הבקשה? אז כל בקשה נבחנת פרטנית על ידי רופא מתנדבים או גורמי ברען בהתאם לסיבת הפטור הספציפית. תמיד שואלים אותי, אסתר, האם מתנדב הוא כמו חייל? כן, ברגע שבעצם הוא מקבל את אישור המתנדב הוא כמו חייל, מקבל מפקד שמלווה אותו לאורך כל הגיוס שלו וגם השירות החובה שלו, מקבל עליו חובות, זכויות,
ממש כמו חייל, ויש אצלי לפחות במדור 2 חיילים כאלה, וכמובן שאנחנו מתאימים להם את התפקיד. כל מתנדב שמגיע, מתאימים לו את התפקיד לאור הפרופיל שלו. אז אנחנו מגיעים למבחן הפסיכוטכני. המבחן הפסיכוטכני הוא היום באמת כמו מבחן אמירם, למי שמכיר, אדפטיבי. רמת הקושי במבחן מותאמת על פי מידת הצלחתו של המועמד, משהו שהוא חדש ולא היה בעבר, אז ניתן להיבחן בשפות שונות, עברית, ערבית, אנגלית, צרפתית, רוסית, ספרדית ואמהרית. once בחרתי עכשיו לבצע את המבחן הזה בשפה האמהרית, אני לא יכולה עכשיו בחלק כזה של חשיבה כמותית לעשות אותו בעברית, ובחשיבה צורנית לעשות אותו באמהרית. מה שהוחלט בהתחלה מבחינת השפה, אז גם ימשיך לאורך כל המבחן. ציון הדפ"ר נע בין 10 ל-90, ש-90 הוא הכי גבוה, וכמובן הציון שנקבע ממש מפורסם לאחר כמה ימים באתר המתגייסים. אז דגשים לקראת המבחן, כמו בכל מבחן, לא ניתן לאכול במהלך המבחן. מה קובע המבחן? לאחר סיום מבחנים נקבע הדפ"ר, דירוג פסיכוטכני ראשוני. באותו מבחן בעצם יש אפשרות גם לקבל ממש גם מחשבון, שזה לא היה בעבר. במחשבון אנחנו הלשכה מסתפקת, מקבלים טיוטה שתהיה להם למהלך כל המבחן. בסיום המבחן הם חייבים למסור את זה למאבחנת, גם אם קשקשו על זה וגם אם לא. ויש אפשרות לקבל הקראה, הפסקה גם בין כל פרק לפרק, שזה משהו שהוא באמת עוזר ומסייע לכל המועמדים, וכמובן שאפשר לקבל הקלות של תוספת זמן, כמובן שזה מותנה באבחון שמציגים לפני כן. אז לדבר הזה יש את לומדת הדפ"ר. לומדת הדפ"ר היא בעצם הלומדה שבאמת מדמה ומצליחה להכין את המועמדים לעשות את המבחן הזה בצורה הכי טובה. איפה הלומדה הזאת נמצאת? נמצאת באתר המתגייסים. אז כל מי שתמיד שואל אותי, אסתר, האם להביא סדנה אזרחית לעזור לאותם מלש"בים להצליח לקבל ציון גבוה של דפ"ר? לא. הם יכולים לעשות את הלומדה הזאת, והלומדה הזאת מסייעת. אפשר לעשות אותה גם בשפה העברית וגם באנגלית. אז כל מי שבעצם רוצה להצליח במבחן הפסיכוטכני מחויב לעשות את הלומדה, כי בעצם הלומדה הזאת באמת מכינה אותם באמת, כאילו אותם שאלות, רק בניסוח אחר, אז אני מאוד ממליצה. נתוני האיכות שנקבעים במהלך הצו הראשון, אז יש לנו את השכלה, רעיון אישי, מבחן דירוג פסיכוטכני, שזה בעצם ציון הדפ"ר וסימול עברית שדיברנו. אז למי שבעצם מקבל ציון דפ"ר שהוא גבוה, אז מעולה לו. למי שבעצם לא הלך לו טוב, אז יש זימון נוסף שהוא זימון חובה לכולם, שזה קוראים לו בעצם יום המאה, שלאחר בעצם היום הזה ממש יש הזדמנות נוספת לכל מי שלא הצליח להביא את היכולות שלו לידי ביטוי ואת הכישורים שלו, אז יש לנו אופציה כזו. אז יום המאה מיועד לנשים וגברים, כל אוכלוסייה תיבחן בנפרד. זה יום שבעצם מתבצע באופן מקוון, בזום, לא ניתן לקבל הקלות או התאמות בעת המבחן, אז במידה ובאמת מישהו נוטל תרופות או כדורים, יש ליטול אותם טרם המיון ולעדכן את סגל המכון. הזימון מתבצע רק לאחר סיום הליכי הצו הראשון. יום שהוא באמת ארוך, מתחיל מ7:30 עד השעה 4. יום שהוא סזיפי מול המחשב, אז זה קצת מאתגר, אבל באמת מי שהרגיש שלא צלח לו בצו הראשון, אז יש לו אופציה באמת להעלות את הנתונים כביכול ביום המאה, ואיך בעצם מקבלים את הקישור, אז מעבירים את הכתובת העדכנית של המייל לפני כמובן הזימון, ואז שולחים רק באותו הבוקר את הקישור לזום. אז קצת על פירוט התרגילים, אז יש לנו את תרגיל ההדרכה, שבעצם על כל מעמד להפגין את היכולת שלו בהדרכה, על ידי בניית מערך הדרכה שמתבססת על מצגת שמקבלים, סימולציה בין אישית, ותרגיל זה על המועמדים להתמודד עם סיטואציה שניתנת להם בפני המעריך אשר יגלם את אחת הדמויות בסיטואציה, תרגיל קבוצתי שבעצם בודק את הדינמיקה הקבוצתית של בעצם התלמידים, ומבחני מחשב שבעצם בודק את יכולת התמודדות עם נתונים רבים, ניתוחם, רמת הקשב והריכוז, מהירות התגובה ועוד. זה הפרמטרים שנבחנים בעצם ביום המאה. אז יש לנו הדרכה, פיקוד, טיפול באדם, קשר מתמשך, השקעה, ניהול וארגון, עבודת צוות ושדה, עיבוד מידע.
אם תשאלו אותי, הרבה פעמים יש לנו מלש"בים שמה שנקרא לא הלך להם בצו הראשון, עושים את יום המאה ואז רואים את הפער ואומרים אוקיי, כאילו הבנו שלא הלך לו כמו שצריך בצו הראשון, ואז בעצם הציון כביכול, אני אומרת עולה, הוא לא באמת עולה, אבל יש להם אפשרות לקבל ציון ליום המאה, ואז לאחר מכן הוא מקבל גם תפקידים שלא היו נפתחים לו אם הוא לא היה עושה את יום המאה. אבל למי ששואל, יום המאה הוא זימון חובה וכולם מבצעים אותו. וגם לדבר הזה יש לומדת יום המאה שנמצאת באתר המתגייסים, היא גם לומדה שמדמה את היום הזה כמו שצריך, יש שם סרטוני בנושא דינמיקה קבוצתית, הלומדה הזאת אפשר לעשות אותה כמה פעמים שאתם רוצים, וזה חשוב, כי מי שמבצע את הלומדות, ואנחנו עושים על זה כל פעם שלפני שמגיעים אלינו מלש"בים, אנחנו בודקים ממש כל בית ספר, מי ביצע את הלומדות ומי לא. מה שאנחנו בעצם רואים בסיום המחקר, זה מי שביצע את הלומדות מקבל גם ציון גבוה, ומי שלא עשה את הלומדות של יום המאה ועד הפער, אז לא מקבל ציון גבוה. אז תנאים הכרחיים למיון תקין, אז במהלך המיון יש לשהות בסביבת עבודה שקטה, למי שאין לו סביבת עבודה שקטה יש אופציה לעשות את זה בתוך בית ספר, או לפנות ללשכת הגיוס, ואנחנו נתאם להם במכון אזרחי. נדרש בעצם ביום הזה מחשב שמחובר לאינטרנט, מצלמה, רמקול, אוזניות ומיקרופון, והכי חשוב, הכתובת מייל שבעצם נשלחת דרך SMS ובאתר המתגייסים, לוודא שזו אותה כתובת המייל העדכנית, כי אחרת אותו מועמד לא יקבל את הקישור ביום הזימון. אז יש כמה שאלות שהן נפוצות ליום המאה, במידה ואני רוצה לדחות את מועד הזימון, אז יש אפשרות לדחות את זימון יום המאה, בדומה לזימון הצו הראשון דרך אתר מתגייסים באזור האישי, עד כ4 ימים טרם הזימון. במקרים חריגים, כמובן אני אומרת רק במקרים חריגים, יש איזושהי בעיה רפואית או אישית, ניתן לפנות למיטב גם יום לפני וגם 48 שעות לפני. מהן השעות של יום המיון? דיברנו מ8 עד 4, כבר מבקשים מהם לעלות מ7:30, לכן גם ביום זה, יום לפני, לשלוח את התלמידים לישון כמו שצריך ולאכול ולהיות הכי מפוקסים ומרוכזים, ודיברנו מתי מקבלים את הקישור באותו היום. מי שלא הלך לו גם באותו יום, אז יש אופציה להגיש בקשת ערעור דרך אתר המתגייסים, ושם מבקשים בעצם מסמך של גיליון ציונים אחרון של חצי שנה עדכני, ומכתב אישי שבעצם מסביר איך זה יכול להיות שגם בצו הראשון וגם ביום המאה לא הלך טוב. כמובן שאני אומרת שזה לא בקשות שאפשר להגיש סתם ככה, פונים ללשכת הגיוס לפני כן, מדברים גם עם הצוות החינוכי בבית הספר, ולאחר מכן מגישים את הבקשים בשביל שגם אנחנו נדע להתייחס לבקשות. לאחר מכן נפתח שאלון העדפות במהלך חודש אוגוסט שבין י"א לי"ב, לאחר קבלת הנתונים מהצו הראשון ומיום המאה, נפתח השאלון שבעצם הוא מורכב מפרופיל יום המאה, דפ"ר ורעיון אישי. זה הליך הגיוס באמת במבט על, אז דיברנו על התחנה של מתחילים מהבית, שזה באמת ההזדמנות שלכם כהורים לבקר ולוודא שבעצם התלמידים עושים את כל הדברים שהם צריכים כהכנה לפני ההגעה ללשכת הגיוס, וכמובן שאנחנו מגיעים לאחר מכן ללשכת הגיוס, עושים את הצו הראשון ועוברים ליום המאה שעושים אותו מהבית, ולאחר מכן מקבלים את שאלון העדפות, מיון מתקדם וכבר קבלת שיבוץ, ולדבר הזה יש גם הרצאה נוספת של כיתה י"ב, אז במידה ומישהו רוצה גם לתאם הרצאה מול צוות החינוכי של בית הספר. זה דרכי התקשרות שבעצם יש אופציה גם לתלמידים וגם לכם למולנו וגם למול מיטב. המספר הוא 1111, וכמובן לסיגל יש את המספר טלפון של מש"ק הקהילה שהוא זמין לכל התלמידים, גם אם זה שאלות וגם אם זה דברים שרגע רוצים להתייעץ על כל דבר, הוא האיש קשר שלכם. אז בנימה אישית שלי אליכם, להגיע מוכנים לכל זימון, באמת להטמיע זה לכל תלמיד ותלמיד, שיתוף הפעולה הוא מפתח להצלחה, לגלות סקרנות, לא אדישות, להעביר את כל המסמכים בזמן, ואני אומרת שוב, כל מסמך שרוצים לעלות לאתר מתגייסים, גם לשלוח אותו ישירות בצו הראשון פיזית עם אותו תלמיד, והדבר שהכי חשוב לי לא להסתיר מידע. הרבה פעמים אנחנו נתקלים במועמד שבעצם מסתיר מידע כי ההורה חשש ולא רצה שיקבל לו פרופיל, ואז לאחר מכן זה התגלה
הרבה פעמים גם רופא המשפחה, מה שנקרא זורם עם ההורה ולא נותן את המידע הכללי 100%, ואז בעצם רופא הלשכה בודק את זה ומברר על זה, ואז לאחר מכן הוא מחזיר את אותו מעמד. אז שימו לב, זה בשביל בעצם התלמידים, אנחנו לא רוצים לשלוח אותם לתפקידים שהם מה שנקרא לא מתאימים להם, גם מבחינה רפואית וגם מבחינה אישית, אז להיות ישרים ובעצם לגלות רצינות ואחריות לדבר הזה. זהו, אז זה הזמן לשאלות.